שלום חברים, אני סווטה מסווטה טרו סופ. מה שלומכם? היום קשה לדמיין בן אדם שמתחיל את הבוקר שלו בלי פריט כזה נפלא שנקרא כוס קפה. קפה פופולרי, קפה אהוב, קפה מוסיפים לכל מיני מאכלים וגם למוצרי קוסמטיקה. אז מה יש בקפה שכל כך טוב לנו להשתמש בו חיצונית? יש בו קפאין שמזרז את זרם הדם. יש בו אנטי-אוקסידנטים טבעיים שנלחמים בהזדקנות של האור. הגרגירים של קפה משפרים את זרימת הדם המקומית. בקפאין באופן טבעי יש ונילין מתחבר לנו למרכז ההנאה במוח. אנחנו אוהבים ונילין, אוהבים את הריח, אוהבים את הטעם. בקיצר, מוצר מושלם. היום אעשה סבון קפה אמיתי. אשתמש בפאזה הימית באספרסו, אשתמש בגרגירי קפה לצורך הפילינג, אעשה את הקפה שכבות שיראה ממש כמו קפה אמיתי, קפה לטה, אשתמש בתמצית ריח מאלפת עם ריח חלומי של קפה ווניל משובח. טיפים שלי, ניסיון שלי לשירותכם. אז בינתיים בואו נכין סבון. דבר ראשון שאני עושה, יום לפני שאני מכינה את הסבון, אני מכינה את הפאזה הימית. מצאתי כמה קפסולות של אספרסו, ולא ידעו מה תאריך התפוגה שלהם, לא ידעו של איזה חברה זה, איזה סוג של אספרסו זה, איזה סוג של קפה. אני מחליטה להכין ממנו 2 כוסות, בערך 400 מיליליטר של אספרסו אמיתי, שבו אני אשתמש לצורך הכנת הסבון שלי. וככה סוג של זירו וייסט כזה. עכשיו אני מפזרת תבניות סיליקון קטנות כאלה, ושמתי לב שלא נוח למזוג לשם מתוך כוסות ישירות. אני מעבירה את הקפה לתוך כלי עם פייה, וככה הרבה יותר נוח למזוג לתוך התבניות. הנה נשאר עוד טיפה, גם הולך להקפאה, הכל הולך להקפאה. יום למחרת, כשהנוזלים כבר קפאו, אני מתחילה להכין את הסבון. יש לכם את המתכון פה בצד שמאל של המסך עכשיו. אני שוקלת את הפאזה הימית, סודה קאוסטית, מוסיפה אותה בחלקים קטנים, בערך ב3 נגלות. משום שנוזל מלכתחילה צריך לא למהר, אבל לערבב טוב טוב, אפילו אקסטרה ערבובים בשביל לוודא שהכל נמס. סודיום לקטט, מלח טבעי שמקשה את הסבון, מאריך את חיי המקלחת שלו ומאפשר לחלוט סבון מהר יותר. אני מוסיפה אותו גם כן. אני מוסיפה לשמנים חימר לבן ושיבולת שועל קולואידית. זה לגמרי אופציונלי, לא חייבים להוסיף. אני פשוט מאוד אוהבת את המרכיבים האלה בסבון. אני מערבבת אותם עם הבלנדר עד שאין גושים. מסננת את סודה עם האספרסו, והנה תראו, יש שם חתיכות קטנות של סודה קאוסטית שלא נמסו. אוקיי, אני מערבבת עם הבלנדר ומגיעה לאמולסיה יציבה. אמולסיה יציבה, יש לכם עכשיו לינק לסרטון בנושא. מחלקת ל3 חלקים, של 2 חלקים שהם שווים, וחלק אחד שהוא בערך חצי מ2 חלקים אחרים. אחד אני צובעת עם אבקת קקאו, לשני ושלישי אני מוסיפה טיטניום דיאוקסיד, לשני אני מוסיפה גם מיקה כתומה, ולשלישי אני מוסיפה מיקה צהובה. אפשר לראות שהסבון הוא חום בגלל הקפה, אבל צריך לקחת בחשבון שהחום הזה ייעלם כמעט לגמרי. אוקיי, תמצית ריח שאני משתמשת בה מכילה 2% ונילין. זה אומר שהיא תעשה את הסבון כיהיה יותר. תראו, בתמצית אני מוסיפה לחלק החום, פחות לחלק הכתום וממש טיפה לחלק הצהוב. מערבבת ישירות עם הספאצ'ולה, ואני גם לוקחת קצת בלנדר, לא הרבה בשביל לא להסמיך את הסבון יותר מדי. מוזגת חצי מהכמות, ולוקחת את החלק הכתום, מוסיפה קפה טחון. אני בודקת איזה קפה טחון, יש 2 סוגים, עדין יותר, ומוסיפה ממנו לחלק הכתום, ככה בשביל הקונטרסט, בשביל העניין, בשביל טקסטורה, ובשביל פילינג כמובן.
קצת עם הבלנדר אני עוברת בשביל לפזר את הקפה באופן שווה בתוך הסבון. הסבון הוא במצב של טרייס בינוני ונוח לעבוד איתו. בשביל לקשט את הסבון ולעשות אותו עוד יותר מעניין, אני מוסיפה פס של מיקה זהב, מעבירה דרך מסננת דקה, מפזרת לא יותר מדי בשביל שהשכבות לא יפרדו אחר כך אחד מהשנייה. אוקיי, עכשיו אני מוסיפה את כל החלק של הסבון הצהוב ומיישרת אותו, שחלק כמה שאפשר. ועכשיו בסדר הפוך, אני עושה עוד פעם פס של מיקה, אחר כך אני אוסיף את הסבון הכתום ואחר כך את החום. בבקשה, תהנו כמה דקות של מוזיקה נעימה. טוב, כל הסבון כבר בתוך התבנית. אני לוקחת צ'ופסטיק ועוברת איתו בקלות על פני הסבון, רק בשביל לפוצץ את בועות הסבון שנוצרו ויצאו מתוכו. עכשיו אני לוקחת שאריות של מיקה זהב עם קצת שמן חמניות ומפזרת אותו על פני הסבון, בשביל להוסיף עוד עניין ויופי. וגם כן בשביל לא לזרוק את המיקה שנשארה. טלטלים קטנים, חום וזהב נראים טוב ביחד, זה שילוב צבעים די מעניין. והנקודה האחרונה של קישוט הסבון זה פולג קפה מטוגן. צריך להכניס את הקפאים לתוך הסבון יותר, שלא יפלו בזמן הייבוש ובזמן החיתוך. ובואו תראו בבקשה איזה סבון יפה ומבריק וחגיגי, ממש תענוג לעיניים, מריח גם כן סוף הדרך. יום למחרת הסבון התקשה, אני מוציאה אותו מהתבנית, תוך כדי ההוצאה אני רואה שהבלוק מבריק וקשה והוא בהחלט מוכן לחיתוך. מי שמכין סבונים יודע שהרגע הזה הספציפי הוא קריטי בהכנת הסבונים. הצליל הזה של המיתר שמשתחרר כשיוצא מהסבון, זה רגע האמת. לראות אם העיצוב יצא כמו שתכננת. זהו, אני רואה שסבון יצא ממש ממש טוב. כמו שתכננתי, השכבות הן מאוד יפות ומלמעלה הוא נראה טוב. עכשיו אני משחקת עם הגדרות של המצלמה שתראו את הפס מן מסגרת בחלק החום של הסבון המסגרת הזאת היא חומה יותר. זה אזור איפה שוונילין התחמצן, וחלק הזה יהיה חום יותר. בהחתמה קודם אני מנסה להחתים דרך ניילון, וזה יוצא לא ברור. אני לוקחת חותמת, משפריצה עליה אלכוהול, ובניסיון קל אני מקבלת החתמה מושלמת, אותיות ברורות, וסבון מדהים ויפה ומאוד מריח טוב. אם אהבתם את הסרטון תנו לייק, תירשמו לערוץ, מוזמנים להשאיר שאלות מתחת לסרטון, אשמח לענות. ניפגש בסרטונים הבאים, ביי בינתיים, המשך יום טוב.